מקום המקדש, בצפון מקום המזבח. אנחנו אומרים בסוף ההלל, אנחנו אומרים את הפסוק, אל השם ויאר לנו ישרוך באבותים עד קרנות המזבח. יש פה בחנוכה כמה עניינים. הגמרא מספרת לנו את הסיפור נס פך השמן, וכמובן אנחנו קוראים לזה חנוכה לשם חנוכת המזבח. ואנחנו גם מזכירים, וזה בעיקר בהודעה, אנחנו מזכירים את הניצח על המלחמות שהשם עשה לנו. הזכרנו את זה בתפילה, וגם בהלל אנחנו מהללים, הרי שיצאנו מוות לחיים. לא שייך, לא אומרים הלל על רק על חנוכת מזבח, אלא אם כן זה היה במצב של שינוי מהמצב שהיה קודם. הפסוק אומר, אלה השם ויאר לנו ישרו חג באבותים עד קרנות המזבח. יש פה שלושה עניינים. אלה השם ויאר לנו, יש פה את המנורה, יש פה את ישרו חג באבותים שמוזכר בספר מכבים, מוזכר שהם חגגו את חנוכה כנגד סוכות, אז זה ישרו חג באבותים. ועד קרנות המזבח זה קשור לחנוכת המזבח. זה שלושת העניינים האלו. וכמובן שהצורה של ההלל, שזה אמרנו הפסוקים שלפני זה, כל גויים סבבוני בשם השם כמילם, סבוני גם סבבוני בשם השם כמילם, סבוני כי דבורים דרכו כאש קוצים בשם השם כמילם. צריך לקרוא את כל הסיפור של היוונים והמלחמה, להבין כמה פעמים הגויים סבבו בשם השם כמילם. זכינו להודות לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יזכינו שנמשיך לעלות ולהודות לפניו במקום הנבחר, במקום המובחר, להודות לפני הקדוש ברוך הוא על כל הטובות מה שעושה איתנו, והשוכן במקום הזה יעזרנו להודות לו בחג החנוכה גם הזה וגם בחגים הבאים, להודות במקום הזה, אמן כן יהי רצון. אמן כן יהי רצון.